אני אוריאן פלח, אני בעד ביטול חוק הלאום. אני ניר, ואני רוצה שהכסף של הבחירות ילך לחינוך. אני ליסה אבו סעדה, ואני מאמינה שאנחנו, הדור הצעיר, יכולים לשנות את העולם למקום טוב יותר. אנחנו תמיד אומרים שהילדים של היום הם לא הילדים של פעם. שמין דור של זומים, כל היום נמצאים במסכים, יוטיוב, טיק טוק, אינסטוש. אז לקראת מערכת הבחירות השלישית הבאנו כאן ילדים מכל הדתות, מכל קצוות הארץ, שירכיבו את הממשלה שהם חושבים שתעשה לנו טוב. אם אתם שר בממשלה, שתחשבו, זה כמו מורה בבית ספר, מה הייתם הכי רוצים לשנות? אם אנחנו עכשיו מקימים ממשלה, שישימו דגש על הפמיניזם, שנשים יראו שאין הבדל בינם לבין גברים, שיראו שהם יכולות בזכות עצמם, בזכות היכולות שלהם. אני ליאן, ואני רוצה להעלות את המודעות לפמיניזם. שהשכר יהיה שווה בין נשים לגברים. אני רוצה להציע חוק שגם הבנות הדרוזיות יכולות להתגייס לצבא. גם הן יכולות להילחם במלחמות, גם הן יכולות להציל את העולם. להילחם על הנשיות שלנו, להילחם כדי שלא יטרידו אותנו ושלא יעשו לנו דברים לא יפים, זה נותנים לנו להילחם. אבל להיות לוחמות בצבא, זה לא נותנים לנו להילחם. זה יותר מדהים לבנים כמו שלבנות. מי החליט את זה? זו סטיגמה, אין הבדל. את יודעת לחמם דוד? אתה יודע לעשות שפגה? אתם יודעים לנקות את הגינה? אתה בסדר לעשות שעבה? כן, לא. זה מה שנקרא סטיגמות, זה מה שיוצר קרע בין העמים. כל הסטיגמות האלה קורות מהפרדה מגדרית. אצלנו בממשלה אנחנו נראה שנשים שוות לגברים וגברים שווים לנשים. שהמבוגרים עם הדעות הקדומות זה כבר ישן, שיש דעות חדשות, דעות שמובילות שוויון. אני אמילי, ואני בעד חקיקת חוק למען ילדים מוחרמים, שהממשלה תתייחס גם אלינו. עשו עליי חרם שנתיים, ופשוט דיברו איתם וזה, אבל זה לא עזר. לא משנה מי דיבר איתם, זה לא עזר. ובכלל לא רציתי ללכת לבית ספר, אבל הלכתי. אני גם עברתי חרם לפני כמה שנים, ופשוט לא, פחדתי מאוד ללכת לבית ספר, כי התחילו להרביץ לי. ועכשיו החרמות נהפכו לי יותר קשים, עם התפתחות הרשתות החברתיות. זה יכול לפגוע בילד יותר, הם יכולים להפיץ שמועות עליו, להעביר תמונות, לפתוח קבוצה בלעדיו. יש מקרים שילדים מעדיפים לשים קץ לחיים שלהם מאשר לסבול מההתנהגות הזאת. השאלה היא, אם יש לדעתכם דרך שאפשר להוציא חוק שקשור לזה? בבית ספר שגם יצא לי לעבור דברים כאלה, המורים באים ללמד. הם לא יכולים גם להיות כל כך אסרטיביים כלפי תלמידים. צריך להיות חוק בגלל זה. אין חוק אפשרי, כאילו, אם אני אגיד חוק שצריך לערב את המשטרה, זה לא יכול להיות, כי הוא עדיין כאילו נער. כי בסופו של דבר, ילד שמוחרם הוא ילד שיהיה לו שריטה באמת לכל החיים. הלב של הבן אדם הוא גם יחסית קטן, וזה גם פוגע. זה גם עושה שריטה. אם ילד בונה לעצמו חוק, שהוא מדבר רק על עצמו וכל פעם מתערב, כל פעם שיש חרם, אני חושב שזה יעזור לו, והוא לא צריך תלתה של אף אחד. אני ריאן עלואן, אני רוצה שראש הממשלה ידאג לבני אדם. אם כאילו אנחנו בונים ממשלה, אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה להפחית את הגזענות, כי גזענות תמיד תהיה בעולם. היום אני רוצה לדבר על אי שוויון שקיים בין עדה, בין דרוזים ליהודים, בין ערבים ליהודים, על זה שאנחנו לא יכולים לבנות עוד יישובים דרוזיים. גם כל פעם שאני אומרת שאני דרוזית, אז כאילו לפעמים צועקים במבטים, את מדברת ערבית? באמת אני עברתי את זה, הייתי בשיעור טניס, אז יש אחד שהוא יהודי, אמר לי, ערבית, ערבית, את מדברת ערבית, איכס מגעיל, מגעיל, מגעיל. אני לורנץ. ואני ג'וליאן, ואנחנו בעד ביטול הגזענות בעולם. בואו לא נתחיל בכל העולם, בואו נתחיל בבן אדם אחד. צריך לקבל את ערך השונות, כי שונות, השונות בינינו זה לא רק במראה החיצוני, זה גם בהשקפת עולם שלנו. אני חושבת שזה התחיל מחוק הלאום, זה מבוגרים. זה חוק שהוא ממש ממש גזען, שהוא לא, כאילו לוקח את הזהות של אנשים ולא אכפת להם את הדעות שלהם ומה שהם אומרים. אני לירן, ואני באתי לראות את המודעות לביטול החוקים הגזעניים במדינה. מה אתם הייתם עושים? מה לדעתכם עכשיו ממשלה, איך יכולה לשנות את זה? אנחנו צריכים למצוא חוק שיבטל את חוק הלאום. כל בן אדם שהוא יעזור לאחר וככה תסיים את האלימות. השונות זה משהו טוב, פשוט צריך לקחת את השונות ולהפוך אותה לדבר רגיל, שנורמלי שיש מישהו שונה מולך. אין אנשים שיותר טובים מאנשים אחרים. למה אנחנו מבזבזים כסף על הבחירות? הצעת חוק הראשונה שאולי אנחנו נבזבז כסף על העניים, על הנכים, על כל מי שצריך כסף. שכל ילד במדינת ישראל
יצא לטיול שנתי בלי לשלם. שכל הילדים יוכלו ללכת לבית ספר עם סנדוויץ', שיהיה להם מה לאכול. אז אולי ניקח את המכס שאנחנו משלמים וניתן את זה למי שאין לו כסף. תכלס, העתיד שלנו הוא בכם. אתם הדור הבא. זה כפיים לכם. האם יש מישהו מכם שרוצה להיות פוליטיקאי כשהוא יגדל?